היה בלגן יודע שלי, ברכבת קרה. מה? היה בלגן ברכבת קרה. מה? כאילו, ברכבת קרה היה כאילו פריקה. כן. והיא חזרה מהעבודה. כן. והיא פשוט שמה רגל כאילו, רגע, עוד פעם. היא שמה רגל כאילו, אני לא טרק. היה המון מקום של השם. בחורה כאילו גירדת. התחילה לדבר איתה, לא בצורה נורמלית. שתהיה. היא, הבת שלי אמרה, מה יש לה? משהו אני כאילו, משהו בא לה, אני יכולה לעשות. אני מבין שלא יתקשר. אבל אני חושב שהיא מתחילה. והתקופה, ככה, רביה. השרות, ונתן יהודי, לא, הבחורה שהייתה שיש לו. ידיצה, ובחור שלי, היא באה בבית שיש להם. מוכר, הלכתי למשטרה. אני הלכתי למשטרה. יש לה תמונות, יש לה סרטון, עשר. יש לה תמונה של בחורה. מה אני יכול לעשות? לא, אנחנו נשאר, אנחנו נתאים. שתהיה עשר. אתה יודעת על האישה הזאת? כן. לא, למה היא תדעה להרגיש לבת שלי, היא... יש לו גם משוגעים בעולם. לא, בסדר. כל שבטח לא נשאר. סמכי, אני חלקתי. מי זה תנק אצל המרים? לא, היה בחורה... הכל סגור. אבל ים, אבל אני כאילו קיים. מה סמכי? שם סגור. שם נכנסנו שם. באיזה מודל? זה היה ביום... ביום שבת כנראה. כן, זה היה ביום שבת. 16. ביום שבת זה היה בערך שתיים וחצי. כאילו, 2:30. מי יהיה חוקי? סבא עושה. הייתה בחורה, אני לא יודע, הייתה בחורה כאילו עם שיער ארוך, אני יודע, היא לקחה בחור שהוא היה ככה, למה היה עכשיו? לא, אם אתה נתת את החקירה, הסברת. לא, היא ביקשה שאנחנו מדברים שני... היא ביקשה מה שדה? אני נשארתי בחוץ. והיא הסברה, היא סיפרה, לא רציתי למטות מהחוץ. כי היה כואב הראש. אין בעיה, אבל השוטרת, אחת התמונות בסרטונים, כן,